Dami tani. Sena chtimitani mbere sarafia ve antileas. Shani. Sitafti pola. Ay, sitafti pola ma bu aykel ve Ahmed el Nadaf. Şeydi me fakat arashit be verud ve arama rolo. מצוין. עכשיו אחרי שעודת, אני בטוח שבית המשפט ייקח בחשבון ששיתפת פעולה בחקירה ויראה בזה נסיבות מקלות. עכשיו אתה תחתום על התצהיר שלך, ואז יתחילו הישיבות האמיתיות. עוד ישיבות? אבל עודתי כמו שביקשו. הצעתי לחוקרים שאשאיר כמה דפים ריקים, הם ימלאו אותם במקומי ואני אחתום על המסמך ללא ערעור, אבל גם לזה הם לא הסכימו. אין שום מטענים. כל הסיפור על אייקל ואבו אחמד אל נדף ועל המטענים אלו היו שמות שידעתי שאיש לא ימצא אותם. אייקל התאבד בנובמבר 90 כנראה, אחרי שלא הצליח להעסיק קוקאין, ואל נדף היגר לברזיל ושם עבדו עקבותיו. אני לא רוצח. ומעולם לא חשבתי להיות שותף לערק חפים מפשע. חשבתי שהחוקר יראה את שתי השמות האלה, יחפש אחריהם, ואז התיק ייסגר. כל זה לא היה ולא נברא. אילו לא הייתי מודה, הם לא היו מפסיקים את העינויים. אני מוכן להודות על הפשעים שלי, על מעשיי, אבל מה שלא עשיתי לא אוכל לספר. במהלך החודשים בבידוד, רק עם ערימת הדפים הלבנה, אני גיליתי שיאלו, הפושע, הוא כבר לא אני. הימים בבידוד, הכתיבה, עזרו לי לגלות שנולדתי מחדש. כשכתבתי וגיליתי את המילה, אז המילה בראה אותי מחדש. הדבר היחיד שלקחתי איתי מהעבר הוא האהבה. התחלתי לחיות כשגיליתי את האהבה. אבל האהבה הזאת הייתה גם הסיבה למותי. אהבה הרגה אותי. ומרתה אותי. והכניעה אותי. לולא האהבה, לולי ידע שאני אוהב אותה, היא לא הייתה מעזה להגליש נגדי תלונה. היא נתנה לי להאמין שיש עוד תקווה. אהבתי אותה בחיי, ואני מתנצל. אנסתי אותה ואהבתי אותה, ואני מתנצל. עשיתי טעות. אני לא אוהב אותה יותר. אני מסתכל בעצמי. נשקף מן המראה שלי עצמי. ורואה גבר אחר. ואני פוחד ממנו. מהמחשבות שלו. מהמעשים שלו.